חג הפורים קרב אלינו בצעדי ענק, ושבוע הבא בעזרת השם אנחנו הולכים כבר לחגוג את חג הפורים, וביום רביעי, חמישי ושישי, זה הימים של חג הפורים. יש חילוקים, כמו שכולכם יודעים, בין העיר מוקפות חומה מימות יהושע, לכאלה שלא מוקפות חומה. אז אנחנו כאן בירושלים הבירה, אנחנו חוגגים ביום חמישי בערב ויום שישי בבוקר, ואחינו האחרים שבפרזות, גם מעלה אדומים, אני מאמין שזה נקרא פרזות, והם חוגגים ביום רביעי, ביום רביעי, מיד אחרי התענית אסתר, הם ישמעו את המקרא מגילה, וחמישי בבוקר יעשו את המשתה. מה שמעניין שחודש אדר משופע מאוד במצוות, ובפרט כל מה שקשור לחג הפורים. זכר למחצית השקל, כבר דנתי בזה בארוכה, בשו"ת מרכבות ארגמן בחלק ג' סימן ט' ז', ושם אני ביארתי את כל המנהגים, ההלכות, העניינים שיש מסביב למנהג המעניין הזה של זכר למחצית השקל, תחפושות בפורים. יש מנהג קדום, מנהג שהתחיל לפחות לפני 500 שנה, והביאו אותם רבותינו הקדמונים, וגם אני דנתי בסוגיה הזאת של להתחפש בפורים, ומה המקור, ומה הרעיון, ומה העניין, וכל המנהגים, והאם אפשר להתחפש למשה רבנו, והאם אפשר להתחפש ליהושע בן נון, ומישהו הגדיל אפילו שאל אותי אם מותר לו להתחפש לעבדי לכומר, מישהו יתחפש גם למי שהוא יתחפש לנזירה. אז לא, תרתי לגריא אותה. לא רק אישה, גם נזירה. אז האם זה בסדר? ובכל הסוגיה הזאת אני דנתי בשו"ת מרכבות ארגמן בחלק ד' סימן י"ז, ושם הרחתי והרחבתי בכל המנהג הזה של תחפושות ומה מסתתר מאחורי זה, במתנות לאביונים, מה נקרא אביון, מי נקרא אביון, מה הגדר של אביון, גם בזה אני כבר הרחתי, אבל זה כבר בשו"ת בחלק A, ושם בסימן י"א באור החיים פלפלתי מהו גדר עליון אביון כדי לתת לו מתנות לאביונים, כמה צריך לתת מתנות לאביונים, למי נותנים מתנות לאביונים, אז הכל מובא שם. אז הנה העניין של מחצית השקל, כבר דנתי בתורה שבכתב, גם תחפושות, גם מתנות לאביונים ואפילו משלוח מנות. האם אדם שולח משלוח מנות למישהו שחבר שלו לא יכול לאכול את זה, לא יכול לאכול את המשלוח מנות הזה, האם הוא יצא או לא יצא ידי חובה? אני חושב שהדוגמה הקלאסית ביותר זה חולה סוכרת, שאדם שהוא חולה סוכרת קיבל basket full of garbage, let's call it, full of junk food, כל מיני סוכרים למיניהם. האם הוא יוצא ידי חובה? הרי סוף סוף אני לא נהנה מזה, אני לא יכול לאכול מזה. לא רק בזה, יש בשו"ת צמח יהודה בחלק ג' שהוא נשאל, האם אדם שלחת לו משלוח מנות חלבי והוא בסעודה בשרית, האם יצאת אתה ידי חובה או לא? רוב האנשים עושים משתי פורים על בשר ולא על חלב. והוא עשה משתי פורים על בשר והבאת לו חתיכת מגש פיצה וקד שוקו. האם אתה יוצא ידי חובה? הוא לא נהנה מזה. כי לפי תרומת הדשן בסימן קי"ד, כל הטעם שתקנו את המשלוח מנות זה כדי שיהיה לך מה לאכול בסעודה. ואתה לא יכול לאכול את זה בסעודה, כי אתה בשריב, ויביאו לך חלב. האם אפשר? אני לא חושב שזה דומה בדיוק לחולה סוכרת. מישהו רוצה לנחש למה? כי אחרי שיעבור 6 שעות הוא יוכל ליהנות מהמשלוח מנות הזה. חולה סוכרת, אולי אפילו אחרי 6 שנים הוא לא יוכל ליהנות מהמשלוח מנות הזה. ולכן הבאתי את הכל ופלפלתי בזה בשו"ת מרכבות ארגמן בחלק ה' סימן י'. אז הנה הזכרתי לכם את המקורות בכוונה, כדי שאתם כל אחד שיש לו את הספרים, ואני מאמין שיש לכם כבר את הספרים בבית, אז כל אחד שיש לו יוכל לפתוח בדיוק את הנושא שיותר מעניין אותו, ולשקוע בפנים ולראות, לקחתי אתכם שמה לטיול בפרדס, בכל האפיקים, בכל המקומות, בכל המחוזות, עם כל המנהגים, וגם על כל הסוגיות האלה עשיתי שיעורים, גם תורה שבעל פה, אז אפשר להשיג את הדיסק USB, או את הדיסקון USB, ששם כבר כל השיעורים נמצאים בפנים, או דיסק של החגים נמצא אצל אהרון, אפשר גם כן להשיג אותו, ואפשר לשמוע איזה שהם שיעורים, מה שכל אחד מעניין אותו ומרתק אותו, שקשור קצת לעניינה דיומה. היום אנחנו רוצים להתעסק גם בסוגיה שדנתי בה באריכות בכתב, וזה פשוט בחלק ב' בסימן ט"ו, ושם אני דנתי בסוגיה ארוכה מן ים ורחבה מארץ מידה בעניין כל העניין הזה של שתייה בפורים. האם ראוי לשתות או לא ראוי לשתות, האם ראוי להשתכר, האם זה חובה, כמה אפשר לצאת ידי חובת המינימום ההכרחי וכמה זה המקסימום. אנשים חושבים יש רק מינימום, אבל בהחלט אני אומר שגם יש מקסימום. יש גבול כמה בן אדם שותה, וגם זה צריך ללבן את זה בסוגיה ארוכה. זה לא סוגיה מעייפת, לא פלפול יותר מדי. עייפתי אתכם הרבה יותר בשיעורים אחרים. אז אפשר להתרווח על הכיסאות וליהנות קצת מפלפולה של אורייתא, קצת ממחוזות רחוקים, מרעיונות חדשים, בעניין הזה של לשתות בפורים. כמה, מתי, מה המקורות ומה טעמים. אז עד כאן ההקדמה והצגת הדברים, ועכשיו אנחנו יכולים לצאת ביחד למסע, מסע
בפרדס, מסע בפרדס התורה, ולראות האם בהחלט יש עניין להשתכר בפורים, וכמה זה חובה מוטל על הבן אדם, ובסוף אנחנו ניגע האם נשים משתכרות, האם נשים שוטות, ומה מנהג שלהם. אז קודם כל מקורות הסוגיה פעם אחת בתלמוד הבבלי, דף זין עמוד בית מסכת מגילה, הגמרא אומרת שמה על רבה ורבי זעירא דאבו יתבי בפוריה בעדי עדדי. רבה ורבי זעירא עשו משתה בפורים והיו יושבים ביחד בעדי עדדי, ורבה כמובן לא הביא שמה לאכול דגים, הביא שמה בשרים וסטייק עין ושישליקים ופינק עד הסוף, פינק עד הסוף. כי קיימה לנו אומרת הגמרא בדף קופתית עמוד א' במסכת פסחים אין שמחה אלא בבשר ויין, וכמובן בפסח צריך לשמוח. אז גם שהפסוק ושמחת בחגיך לא הולך על פסח, הולך על שלושה רגלים. למה? כי קודם כל כתוב שמחת בחגיך, וחג זה רק שלושה רגלים, פסח, סוכות ושבועות, אלה השלושה רגלים שלנו. אז יש קורבן שמחה בבית המקדש, ואז יש מצוות שמחת בחגיך בקורבן שמחה. כמובן שחנוכה ופורים הם מדי רבנן, אז אין קורבנות מיוחדים בבית המקדש, אז אין שמחה, אבל עדיין צריך להיות מאוד ליטאי בשביל לחדש שאין שמחה בפורים. אז ברור שיש שמחה, זה לא שמחה כמו שמחה של החגים, אבל עדיין יש בה שמחה. גודל השמחות, אם אתם זוכרים, עשיתי על זה שיעור בעניין מדרגות שונות של שמחה, והזכרתי ששמחת השמחות היא תמיד כמובן בסוכות. סוכות זה זמן שמחתנו, שמחת בית השואבה. אתם זוכרים, ציינתי לשוט מרכבות הרגמן בחלק ג' אורח חיים סימן י' ד', ושם הערכתי שיש כל מיני מדרגות שמחה, והשמחה של כל החגים, של כל המועדים, של כל השבתות, של אין למעלה ממנה, זה בית השואבה. ולכן חזל כל כך מעריכים בעניין השמחה הזאת, במסכת סוכה בדף נ' ג' נ' ד', שם הגמרא מדברת הרבה בעניין שמחת בית השואבה, ומעריכה לספר לנו כמה החכמים היו נוהגים, ואיזה פעלולים הם היו עושים, וכמה הם היו שמחים כניסה שלהם לשמחת בית השואבה. אבל בפורים גם יש שמחה, אז זה לא שמחה כמו שמחת חג, ובטח לא כמו שמחת בית השואבה, אבל זה שמחה, שמחים. אז עכשיו, כיוון שראוי לשמוח בחג הפורים, אז אוכלים בשר, וזה המנהג, הסעודה. הרשש כותב בסימן תפרש צדיק אי, כותב במשנה ברורה שהיו נוהגים לעשות הסעודה בשחרית, וככה ראוי לעשות סעודת פורים דווקא בשחרית ולא אחרי צהריים. ככה הרשש מדקדק שסעודת פורים צריכה להיות בשחרית. אז אוכלים גם בשר בשחרית. תבואו לפה בשבת, אני בטוח שאוכלים פה בשר בשחרית. תמיד אני רואה את השאריות שלכם פה במקררים ובמטבחים. אז אוכלים גם בשר בשחרית. אז אם אוכלים בשר בשחרית, אז גם בפורים אין בעיה. ואף אחד לא אמר לך שחרית 6 בבוקר. שחרית יכול להיות גם 10 בבוקר. אני לא מדבר על התפילה. התפילה 6 בבוקר, הסעודה ב-10 בבוקר. אז אם הסעודה 10 בבוקר, אין שום בעיה לאכול בשר ב-10 בבוקר. אתה שותה, לפי המקובלים, הזכרתי 15 כוסות של יין, שתייה. 15 כוסות של יין, תקנו את הכוסות הקטנים האלה, שימו מולכם 15 כוסות, תמלאו את כולם, תסיימו אותם, זה לפי המקובלים. מי שקשה לו היין יכול לקחת חצי מזה שיהיה יין חזק יבש, וחצי תירוש, העיקר שאם הוא רוצה לצאת לשיטת המקובלים, שישתה את כל ה-15 כוסות יין האלה. עוד הפעם, זה רק המקובלים, לפי הפשט אין בזה שיעור ויש בזה מחלוקת, כמו שאנחנו נראה לכמן בשיעור. אבל על כל פנים, רבה ורבי זעירא אבו ית ובעדי עדדי, את אותו סיפור אנחנו מוצאים לא רק בגמרא במסכת מגילה בדף זין עמוד ב', אלא גם במדרש של קוד שמעוני, אסתר רמז תף רש נון ט'. ושם מובא אותו הרעיון בדיוק, ואותו הסיפור, אותו המעשה, רבה ורבי זעירא אבו ית ובעדי עדדי בסעודת פורים. ורבה היה כל כך שמח ושתה כל כך הרבה יין, כל כך הדי אלכוהול הגיעו לו עד למוח, שקם רבה ושחט לרבי זעירא, רצח אותו, שחט לרבי זעירא. וכיוון שחטה, זה לשון התלמוד, שחטה לרבי זעירא. אחר כך בבוקר, אחרי שהוא שחט אותו, אז הוא קם בבוקר עם אנגאובר רציני, כאב לו הראש, אז הוא בא וראה כל הבית מלא דם. הוזיז את הדלת, פתח את הדלת, פתאום רואה את חברו זבוח לפניו עם סכין בתוך הלב שלו. אומרת הגמרא, אמר מילה והקים אותו לתחייה. למה? הרב סדר הדורות כותב שכל רב שמוזכר בש"ס הוא יכול לחיות מתים. אמר מילה, הקים אותו לתחייה. כשהקים אותו לתחייה, אמר לו, איך אתה מרגיש? אומר לו, פוש, זה סעודה, מתתי עליה. איזה סעודה. שנה אחרי הוא בא אליו עוד הפעם, והוא אומר לו, אתה רוצה לבוא אצלי לסעודה? זוכר, אתה מתת על המשתה שלי שנה שעברה. אולי תבוא עוד הפעם? אמר לו, לא, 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 לא בכל יום פורים. לא בכל שעה אתה מתרחש הניסה, אולי אתה היית קדוש שידעת להגיד שם להחיות אותי, אולי אז לא היו לי אבונות ומקטרגים כדי להחיות אותי, ולכן עזוב, תשאיר אותי ככה, אני לא רוצה לבוא אליך, כבר אתה לאבדיל חס ושלום, שור מועד לפורענות, כבר נגחת בי פעם, לא רוצה עוד הפעם. עד כאן הגמרא הזאת והמעשה הזה, ועכשיו כל המפרשים, כולם תמאו, כולם, ממש, כל מפרש שאתה שם את היד שלך,
תמה. איך יכול להיות שהוא שחט אותו? הרי כאן מעניין בגמרא במסכת שבת בדף סמך ג' הגמרא אומרת שומר מצווה לא, דבר, לא ידע דברה. אדם שמקיים מצוות יכול להיות שהוא ייפגע? מוכח מהגמרא במעילה בדף י' ז' שאדם לא מעני ולא נחלה ולא נחלש מהמצוות, אז איך יכול להיות שהוא שחט אותו? אז כל אחד פירש פירושים מאוד רחוקים ומוזרים בסוגיה הזאת. הבן איש חי כתב, שחטה, לא באמת שחט אותו, אלא הכוונה לימד אותו הרבה סודות התורה עד שהוא מת ופרחה נשמתו. כל כך דחוק, אבל זה הלשון של הבן איש חי, אבל הלשון שחטה לא מתלבשת פה, זה פשוט לא מתלבש פה. מה היה קשה לכולם? מה זה שחטה? היה צריך להגיד קטלה. זה הלשון של התלמוד, הרג אותו. מה זה שחטה? מאיפה שחטה? אז קשה, היעבץ כותב, רקד אותו כל כך הרבה עד ששחטה תקרא שחטה. שחט אותו, וואי איזה ריקודים היה פה כל הלילה, אני שחוט, זה שחטה. גם אני חושב שזה גם תוחק. יש הרבי אברהם, הבן של הרמב״ם, בהקדמה שלו על עין יעקב, הוא כותב שחטה, לא שחטה ממש, אלא פצע אותו פציעה חמורה. טוב, איך תלביש את זה בשחטה? דוח הגדול, בקיצור רבותיי, את כל הביאורים, והבאתי הרבה ביאורים לזה, פשוט בחלק ב', סימן ט' ו', יש לכם את הספרים, תוכלו לפתוח ולראות, אבל פעם העברתי שיעור בתל אביב, ואני חושב שאחרי השיעור הזה בא אליי חילוני, הגיע לשיעור שלי, והחילוני הזה אמר לי תירוץ יותר טוב מכל התירוצים של כל הרבנים הגדולים שאמרו. אז הוא אומר לי, אמרתי לו, נו, הוא אומר לי, הרב, אתם הרבנים לא הבנתם מה זה שחטה. אמרתי לו, נו, אז אולי אתה תגיד לי מה זה שחטה. הוא אומר לי, נתן לו שחטה. נתן לו שחטה, והוא לא היה רגיל בחומר, אז התפוצץ לו איזה וריד. אז זה מה שקרה. טוב, יהיה איך שלא יהיה, שחטה לא שחטה. העניין הוא שמכאן אנחנו לומדים שחי אבין יש לביסומי בפוריה דלא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי, ועכשיו תבינו את סדר הדברים. כי המעשה הזה מובא בתלמוד וגם במדרש של קוד שמעוני שהזכרתי, אחרי המאמר של רבא. רבא אמר, חי אבין יש לביסומי בפוריה דלא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי, הוא אומר את המאמר הזה, and next thing, הדבר הבא שמביאים זה את הסיפור הזה. ולכן שיבולי הלקט תמיה, רבי צדקי הרופא בסימן רש א', גם הכל בו סימן ממאי, גם בית חדש, תפרש צדיקי באור החיים. והם תמאים, איך אתה מביא לי ואומר לי שחייב להשתכר, ומיד הדבר הבא שאתה מביא לי זה איזה מישהו שקם ורצח את החבר שלו. לפי התלמוד זה נקרא בשפה התלמודית המקצועית מעשה לסתור, אתה מביא לי מאמר, חייב להשתכר, ופתאום אתה מביא לי מעשה, בוא בוא תראה מי ששומע לנו ומשתכר, קם אחד רוצח את החבר שלו. נו, איך זה, doesn't make any sense, איך אתה מביא את זה? זה מעשה לסתור. ולכן כל הגדולים האלה שהזכרתי, בין השיבולי הלקט, בין הבית חדש בתפרש צדיקי, גם הכל בו, ויש עוד שנמנים על זה, שאומרים שהמעשה הזה בא והוריד את המאמר. זאת אומרת, זה כאילו הוא גיזז את המאמר, ואין לנו את המאמר הזה, וממילא לא חייבין יש לביסומי. יש כאלה שהיה להם קשה, כי המאמר אומר חייב, חייבין יש לביסומי בפוריה, משמע שזה הלכה, חייב. אבל אי אפשר להביא ראייה מפה, כי אנחנו לא לומדים הלכה מהגמרות ומהסיפורים שמובעים בתלמוד, אפילו מהשולחן ערוך אנחנו לא יכולים ללמוד הלכה. מה? שולחן ערוך אנחנו לא יכולים ללמוד הלכה. מה? איך אפשר לא ללמוד הלכה שולחן ערוך? אז המהרש"א כותב במסכת סוטה בדף כ"ב. כותב המהרש"א שמי שמורה הוראה מתוך השולחן ערוך הוא מנבל את העולם. למה? כי אתה צריך ללמוד קודם את המקורות בבית יוסף. אתה צריך לדעת על מה הוא מדבר. נראה לך כאילו הבנת את השולחן ערוך, זה נראה פשוט, אבל השולחן ערוך, כשהוא כתב את השולחן ערוך שלו, זה היה כשהוא יוצא מנקודת הנחה אחרי שכבר עברת על כל הסיכומים בבית יוסף, והבנת איפה המוח שלו מונח כשהוא כתב את מה שהוא כתב. אבל כשאתה קורא את זה ככה בלי להבין, אז אתה הולך לאיבוד ומשתבש, והרבה פעמים אתם תשימו לב לזה. תלמדו שולחן ערוך, תעשו תרגיל כזה. תלמדו שולחן ערוך, תגידו מה הבנתם. לכו לבית יוסף, תלמדו את כל המקורות של הסוגיה, תחזרו לשולחן ערוך, תראו הבנתם הפך ממה שהבנתם בהתחלה. למה? כי ככה זה. אם אתה לא לומד מהמקורות, אתה מגיע למחוזות אחרים ולא כל כך נעימים, שם יש חיות, ליסטים רעים, שודדי דרכים, לא כדאי. כדאי מאוד לדעת ללמוד הלכות כמו שצריך. ולכן, כיוון שאנחנו לא לומדים הלכות מהגמרא, גם שכתוב חייב יניש לביסומי, חייב, אז מה אם כתוב חייב? אז מה? זה שכתוב חייב, לא חייב, לאו דווקא. למה? כי המעשה סותר את המאמר. ככה הזכירו כל אותם גדולים, ולכן לשיטתם אין עניין להשתכר ביין, ובטח לא עד לא ידע, שזה כמו נטע זר ביהדות להגיע למדרגה כזאת. כי כל היהדות שלנו זה על, פן, ישמר, ייזהר. או איך אומרת הגמרא, עין דלת עמוד ב' במסכת יומה, כל הנותן עינו בכוס, עיני ערי ערים של עריות דומים לפניו כמו מישור. זאת אומרת, בקלות הוא יחטא.
בקלות הוא יכתב, וישפיל, וילבין, והגמרא אומרת בדף נ"ט בבא מציעא, נוח לו שיזרוק את עצמו לכבשן האש ולא ילבין פני חברו ברבים. איך חז"ל תקנו לשתות עד אלו ידע שאתה חייב להיות under control, all the time under control, על, פן, שמר, ייזהר. והרבה פעמים אנשים מתקשרים אליי בבוקר של פורים, הרב, לא אמרתי קריאת שמע, הרב, לא בירכתי ברכת המזון, הרב, זה ודאי היה עבירה ההשתכרות הזאת, כי החוק אצלנו זה מצווה גוררת מצווה ועבירה עבירה, ואם בשביל משהו כמו להשתכר בפורים, שכל ההלכה הזאת עומדת על קרי התרנגולת, כמו שאנחנו נסיק בסוף השיעור, על זה הוא הפסיד מצוות קריאת שמע דאורייתא, ברכת המזון דאורייתא, ערבי דרבנן, שמתקנים בעליונים, אז ודאי שזה היה עבירה, כי אם זה היה מצווה, היו מסייעים אותו, היו מאירים אותו בשלוש בלילה, כדי שהוא יעשה את הקריאת שמע ואת הברכת המזון ואת התפילת העמידה. אבל מעצם זה שהעירו אותו בשמונה, בתשע, בעשר בבוקר, שהפסיד גם קריאת שמע של שחרית, לא רק של ערבית, אז ודאי שהכל היה פה עבירה. וזה הכלל תמיד ברזל נר לרגליים שלנו, אינדיקטור בעבודת השם. אתה רוצה לדעת אם משהו זה מצווה, תראה אם זה גרר אותך לעוד מצווה. אבל אם זה גרר אותך למריבות ועבירות ומוריד ממך יראת שמיים, אז סימן שזה היה עבירה. נפקא מינה לעשות תשובה וללמוד לקחים לפעם הבאה. לפי זה, יצא לנו שסוף סוף חייב איניש לביסומי, כנראה שלא חייב, ככה מסביר שיבולי הלקט, כי המעשה סותר. יש ספר מקסים שנקרא קורבן נתנאל על מסכת מגילה בדף י' וככה מפרש היד אפרים. יד אפרים רבותינו האחרונים על השולחן ערוך תפרש צדיק סעיף ב' והוא כותב, התבאר לי בחיזיון הלילה מהו שאמרוך בך גמרא עד אלו ידע בן ארור המן לברוך מרדכי. עכשיו אני לא מבין למה ההקדמה הזאת, התבאר לי בחיזיון הלילה. מה זה מוסיף? אדרבה, זה גורע. אתה לא עוסק הלכות מחיזיונות הלילה. היה רבי יעקב מאורלייניש, הרבה פעמים דיברנו בו, בעל התוספות, מבעלי התוספות, ורבי יעקב מאורלייניש, כשהוא היה רוצה לדעת איזו שאלה ולא היה יודע לפתור את הפתרון, הוא היה יושן בתענית, לן בתעניתו, וכותב את השאלה על קלף, הולך לישון, ובלילה היו באים מלאכים ומגלים לו את התשובות לשאלות שלו. חכם עובדיה יביע עומר חותך את השוט הזה בחלק א' בסימן מ' א' וגם מ' ב', והוא כותב, אי אפשר ללמוד מזה הלכה למעשה, כי קיים הלן בבא מציע נונטט לא בשמיים היא. אז איך אתה אומר, אתה חלמת ככה, אני חלמתי אחרת, ממתי חלומות, דברי חלומות לא מעלים ולא מוסיפים גמרא ברכות נ"ז, ולכן לשיטתו לא לומדים מהשוט הזה הלכה למעשה. ככה הוא כותב, כמובן הוא מביא פסקים, יש לו כתפיים רחבות, הוא מביא עוד פוסקים שסוברים ככה, אבל סוף סוף זה ככה הוא סובר. אז אני שואל, אז מה זה הפירוש הזה שכתב, התבאר לי בחיזיון הלילה, מה הוא בין, עד לא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי, למה אני צריך את החיזיון הלילה הזה, מה זה מוסיף? אבל הרבה פעמים החכמים כותבים את זה ככה שהספרים יהיה להם עוד קצת dimension, עוד קצת נופח, עוד מתוקים, התבהר לי בחיזיון הלילה, זה כבר נשמע ככה פיקנטי, מעניין, במיוחד ספרדים אוהבים את כל ה-EBGBs האלה, קוראים לזה באנגלית, את כל העניינים האלה. אז הוא התבהר לו בחיזיון הלילה, פעם גם לי התבהרו כמה חידושים בחיזיון הלילה, ובלי נדר פעם נדבר על זה. אבל התבהר לי בחיזיון הלילה, ככה הוא כותב מה הוא עד אלו ידע, עד ולא עד בכלל. זאת אומרת, תשתה יין, אבל תישאר מפוקס. זה כמו אני אומר לך, תלך מכאן עד הגבול של איראן, או עד הגבול של לבנון. אז עד, לא התכוונתי שתעבור את הגבול של לבנון, נכון? התכוונתי עד, זה עד, ולא עד בכלל. אז גם כאן, עד שאתה משתכר, אבל תישאר מפוקס. ככה כותב רבי אהרון מילוניל, בהלכות חנוכה ופורים בסימן למתחת, ככה הוא סובר, וזה עד, ולא עד בכלל. כנראה שכאן מדובר שיש מצווה לשתות, שלא כמו השיטה הראשונה שאומרת, שאין מצווה לשתות, כי המעשה בא לסתור. בינתיים היו לנו שתי שיטות, נכון? שיטה ראשונה אין מצווה לשתות בכלל, ושיטה שנייה יש מצווה לשתות אבל לא לעבור את הגבול. האגודה מביא, היה מרבותינו הראשונים, והוא מביא שיטה משלו. מה זה עד אלו ידע בן ארור המן לברוך מרדכי? כולכם מכירים את זה, כי זה כל כך מפורסם השיטה הזאת של האגודה, ומביא אותה כמובן הבית יוסף בתפרש צדיקי באור החיים. והוא כותב, ארור המן, כמה עולה הגימטריה של ארור המן? ו? כן, 502. וברוך מרדכי כמה? 502. אז אם אתה תעשה את הגימטריה של ארור המן וברוך מרדכי, ואתה לא תדע איזה גימטריה חישבת, זאת אומרת, אני בא ואני נותן לך לשתות, ואתה שותה ושותה ושותה, ואני אומר לך, משה, בוא, תעשה טוב, חשב לנו כמה זה ארור המן. אז הוא עושה לך את החשבון של ארור המן, והוא אומר לך 502.
ואז הוא שואל אותו, 502, של מה עשית את הגימטריה? של הארור המן או ברוך מרדכי? והוא אומר לך, וואלה, לא זוכר. יצא ידי חובה. אני חושב שצריך להיות אקבר שיקור בשבילו לזכור. הרגע חישבת גימטריה של ארור המן, ואתה לא זוכר שאת זה חישבת? לא יודע, זה נראה לי כל כך רחוק שזה יהיה המציאות. יכול להיות, אני אומר, שזה יפה בשביל הפרפרת, אבל במציאות, יש מציאות כזאת שבן אדם יחשב את כל הגימטריה של, ויגיע ל-502 והוא לא זוכר שהוא עשה את הארור המן. לא יודע, אולי התחלף לו ובלי חמלה יצא לו ברוך המן או ארור מרדכי ועשה את הגימטריה משהו ככה מישמש, בלבל, זה עוד make sense, אבל הוא לא זוכר. נו, נראה לי קצת רחוק, אלא אם כן, הוא עשה את הגימטריה, והוא אמר 502, והמשיך לשתות, ואחרי חצי שעה באו ושאלו אותו, אתה זוכר, חישבת לנו את הגימטריה שיצא 502, של מה זה היה בדיוק? של הארור המן או ברוך מרדכי? ועכשיו הוא לא זוכר, אז זה עוד מתיישב על ליבי. אבל סתם שעכשיו תוך כדי דיבור אתה שואל אותו של מה חישבת והוא לא זוכר, נראה לי רחוק מדי. בכל מקרה, זה שיטת האגודה. חוץ מהאגודה, יש שיטה דומה לזה, כשהם היו עושים משתאות, אז היו עושים משתאות. זה לא כמו המשתה שלנו. זה היום ונורא. ואני אומר לכם, אתם תלכו בתי כנסת, בתי מדרש, תלכו לכוללים, תלכו מקומות ששוטים ומשתכרים ומשתינים על הרצפה, והוא על הנפנף בחוץ, והוא עושה לו את הזה, והוא מעשן, והוא בזה, ותמיד יש את האלה עם האלה שלהם, עם העולם שלהם, למה הוא גם ערבב, או כל מיני דברים ערבב. לא רק מעלה אשן כלשהו וגם ערבב. אז עכשיו, כל האלה, הספוקים האלה, זה לא נקרא סעודת פורים. זה נקרא עוללות. ואתה מרגיש גם שזה לא עבודת השם. You can't fake it. אתה לא יכול לזייף את זה. אתה מרגיש שזה מזויף. אז מה זה סעודת פורים? יושבים כולם בנחת מסביב לשולחן, מגישים סטייק אנטריקוט, מגישים איזה יין משובח, משהו טוב, המערה, משהו מבסוטים, עושים לחיים, חותכים את הסטייק, נהנים ככה, סכין נופל על ה... איך העיניים שלכם נפתחות. הסכין נופל ככה, טלק! אשר קראת, ברוך השם, קורא את הברית, טק! לוקח, אוכל, עכשיו לומדים הלכות פסח. למה? כי קיים עלן תיקן לנו משה במסכת פסחים דבב, 30 יום קודם הפסח, שואלים בהלכות הפסח, שואלים ודורשים בהלכות הפסח קודם הפסח, 30 יום שערי משה רבנו עומד בפסח ראשון ומזהיר את ישראל להזכה פסח שני. בין פסח ראשון לפסח שני הדיסטנס זה חודש, אז גם לפני זה הדיסטנס הוא חודש, חודש זה בדיוק פורים. ולכן מתחילים ללמוד הלכות פסח במשתה פורים. אז כמה שזה מעלה, ואדם מתעלה מהמשתה הזה, והוא לומד תורה במשתה הזה, ומפלפל עם הרב, אחרי זה קצת עוצרים, רוקדים כולם ביחד, שותים עוד קצת איזה, אפשר להקפיץ, אפשר לקפוץ, מה שרוצים. אבל הרעיון בכללי שזה יהיה מרומם, שזה יהיה משתה מרומם. ואם לא, אז סימן שזה בכלל לא מצווה, כי כבר הזכרתי, מצווה גוררת מצווה, עבירה עבירה. וכשהם היו עושים את המשתה הזה, היה איזה פייטן, היו מביאים פייטן. והפייטן הזה היה אומר שורה, והם היו צריכים להגיד אחרי כל שורה, ארור המן או ברוך מרדכי, ככה זה היה עובד. היה אומר שורה בגנות הרשעים, כולם היו צועקים, ארור המן, אפילו שהשורה לא קשורה לאמן. אחרי זה היה מדבר שורה בשבח הצדיקים, ואז כולם היו אומרים, ברוך מרדכי, אפילו שהשורה לא קשורה למרדכי. יכול להיות שגם חלק מהפיוט השורה כן הייתה קשורה. אין לי מושג, אני לא מכיר את הפיוט הזה, אבל זה היה צריך להיות משהו עם חרוזים, משהו משעשע כזה. לדוגמה, מי הולך לגיהנם? אז כולם היו צועקים, ארור המן. הבנתם? זה היה צריך להיות משהו ככה מצחיק, משעשע. ואמרתם, כל אחי, ברוך מרדכי. אז זה היה צריך להיות ככה מעניין. עכשיו, אם כולם צועקים, ברוך מרדכי, וזה ההוא מרוב היין שנכנס לגרונו, צועק, ארור המן, אז ממילא הוא לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, יצא ידי חובה. ועל זה אמרו, עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. זה קצת דומה לשיטת האגודה עם הגימטריות, זה אותו רעיון, אותו עניין. הגאון מווילנה עליו השלום, וגם התז, רבי דוד סגל, בחידושים שלהם על שולחן ערוך תפריש צדיקי, הם כותבים שהיה מנהג שבסעודה הזאת שיושבים ולומדים הלכות פסח בסעודת פורים, כל אחד אומר איזה וורט, כך קוראים לזה וורט. אתה מדגיד איזה וורט, הוא וורט, עכשיו על מה אומרים וורט? כל אחד מספר איזה משהו בעניין טוב של הצדיקים ובעניין רע שקרה לרשעים.
עכשיו, אם אתה הגיע הזמן של הוורט שלך והתבלבלו לך שתי הדרשות ביחד מרוב השתייה ששתית, זה הכוונה עד אלו ידע בן ארור המן לברוך מרדכי, שלא תדע באיזה דרוש אתה עומד, בדרוש שהכנתי על הרשעים או הדרוש של הצדיקים, אז זה בכלל, זה תראו, הגאון מבין לה כנראה זה היה עד אלו ידע שלו, שהוא לא זכר איזה דרוש הוא הכין, אז זה היה עד אלו ידע של הגאון מבין לה. אני חושב עד אלו ידע של הדור הזה זה קצת הגדרות שונות מזה, זה לא כל כך, צריך להיות בעל מדרגה, שזה זה החטא הכי גדול שלו, שהוא לא זוכר איזה דרוש, אם הוא בארור או בברוך. בכל מקרה, זה הרעיון, זה השיטה השלישית. אז בואו נסכם, השיטה הראשונה הייתה שהמעשה סותר את המאמר והורדנו אותו. השיטה השנייה, שיש עניין לשתות עד ולא עד בכלל, שזה אומר בשפה המקצועית יותר מכפי לימודו. אז מה זה יותר מכפי לימודו? כמה, מישהו פה שתה היום כוס יין? לא, רוב האנשים לא שותים יין. Back then, יין זה היה משקה כמו קוקה קולה, אנשים היו שותים את זה, זה היה משהו מאוד, אז זה לא חייב להיות יין עם אלכוהול, אפילו יין תירוש, העיקר יין מגיטו מה שנקרא, שהוא לא משקר. היין היה משהו מאוד מאוד נזיל, היו משתמשים בזה הרבה. היום יש לנו מיצים ויש קוקה קולות ויש מים מינרליים ומים בטעמים, מי שותה יין באמצע השבוע? לא שותים, ואם אתה רוצה כבר יש לך יין, תירוש בבית, אתה לא תשתה כי אין לך כוח לעשות ברכה אחרונה מעין שלוש, אז עזוב אותך, בוא נשתה זה. נו, ככה זה עובד. עכשיו, לפי הסוגיה הזאת, יותר מכפי לימודו של אנשים בדור הזה, זה כוס אחד. ואז ממילא יצאת ידי חובת מי שאומר, עד ולא עד בכלל, כוס אחד זה מספיק. אם אתה רגיל לשתות כל יום כוס אחד, כי זה בריא ללב, זה מחזק את הלב, זה נותן בוסט יין יבש אדום, לפחות חצי יבש אדום, אז אתה רגיל לשתות כל יום יין כוס, אז יותר מכפי לימודו, זה שתי כוסות. העיקר שיהיה יותר ממה שאתה רגיל, שיהיה עיקר שזה חג הפסח, חג הפורים. אז זו השיטה השנייה. השיטה השלישית מה היה? שיטת האגודה, שמחשבים את הגימטריות, וגם השיטה של הפיוט שצריך לענות, וגם השיטה של הגרא והתז שמתבלבלים לו הדרושים. זו השיטה השלישית. כאן זה הרבה יותר חמור מהשיטה השנייה, כי בשיטה השנייה הוא נשאר מפוקס, הוא זוכר, זה עד ולא עד בכלל, לא השתכרת, אתה עוד מרוכז, רק מה שנקרא תפסת ראש, אתה בהיי. אז היין ככה נתן לך בוסט, אתה רגיל את זה, ואתה מרוכז. אתה יכול לנסוע, אם תופסים אותך משטרה עם הינשוף, אומרים לך לנשוף, זה לא עזז הרבה. ברור? ברוך השם. עכשיו, לפי זה, אבל השיטה השלישית, שהוא אומר, הוא לא זוכר את הגימטריה, הוא לא זוכר מה לענות לפייטן או את הזה, זה להשתכר, זה אתה מאבד את הפוקוס. זה הרבה יותר מדרגה, זה צריך לשתות עוד כמה כוסות. או שאפילו פחות כוסות, תלוי איזה יין שתית, או אפילו פחות יין שתית, אבל תלוי איזה אדם אתה. אני לא שותה חריף, אלכוהול אני לא יכול לשתות, בחיים שלי לא השתכרתי גם. הכי חריף שאני יכול לשתות זה שוקו תנובה. זה הכי חריף, אני לא יכול יותר מזה. גם הפסקתי כבר שנתיים עם השוקו בגלל שזה מלא סוכר. בקד אחד של שוקו שמים לך 18 כפות סוכר. כפות זה הגדול. 18 כפות סוכר. אז עדיף לא לגעת בדברים האלה. יש גם כאלה חברות אומרות לך, הוצאנו עכשיו שוקו בריא בלי סוכר, שיש לזה מרכיבים טבעיים, אבל תראה ברכיבים שלהם מה הם מוסיפים דברים אחרים על חשבון חוסר סוכר שיש בפנים. אז לא תמיד זה כדאי, לא תמיד זה נכון לשתות, זה לא בריא, אבל על כל פנים אני לא שותה, אני לא שותה יין חזק. פעם אחת הגעתי לבית ולא היה לנו, לא היה יין, והיה כבר שבת, היה לנו רק את היין, פעם קיבלנו יין עם אלכוהול גבוה, שאני לא יכול לשתות את זה, לא יורד לי בגרון אפילו. אבל לא היה ברירה, הייתי צריך לקדש, לא רציתי לקדש על הפת. אז פתחנו את הבקבוק, ואני זוכר שתיתי רק רביעית, קמתי לעשות נטילת ידיים, אני כבר הסתובב לי הראש. בקיצור, מה המסקנה כאן? שהכל תלוי מי האדם, איזה יין, כמה הוא שותה, כמה הוא רגיל. אז קשה לתת בזה גדר ברור. ולכן גם כאן, אדם רוצה לשתות כוס אחת, תלוי איזה אדם, שתי כוסות, תלוי איזה יין, תלוי במקום, בזמן, בעניין. בכל מקרה, זה השיטה השלישית. שיטה רביעית היא הכי פשוטה. שיטה רביעית, מה אתה מתפתל כל כך? הרי אמרו חייב איניש לביסומי, אז מה עכשיו הפלפולים האלה? נו באמת, מספיק עם זה כבר. אמרו חייב, אז חייב. אמרו תשתכר, אז תשתכר.
ככה משמע מעריף, דפי עריף בדף ג' עמוד ב' במסכת מגילה, וגם בראש פרק כמה במסכת מגילה בסימן ח', גם הריטב"א מביא את זה, גם שולחן ערוך, בפשט של השולחן ערוך, מרן כותב בתפרש צדיקי סעיף ב', חי אבין ישדה ביסומי בפוריה, עד אלו ידע בן ארור המן לברוך מרדכי, מי שיקרא את השולחן ערוך ככה נראה כאילו מרן אומר חי אבין, תשתה, תשתקר, אבל אמרתי לכם אוי ואבוי ללמוד שולחן ערוך בלי ללכת לבית יוסף, כי בבית יוסף הוא מביא את האגודה, והאגודה דיבר על הרעיונות עם הגמטריות, אז כנראה שהאגודה כשהוא אומר להשתקר זה להשתקר, לאבד קצת הפוקוס, אבל לא יותר מזה. אל תחשוב שחי אבין ישדה ביסומי עד אלו ידע, זה לגמרי לפרוק עול, אלא תאבד את הפוקוס שלך, זה המדרגה. מה שמעניין שגם רבנו ארי הולך בשיטה הזאת, אמרו להשתקר, תשתקר, אמרו שתה, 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 שתה. למה כל הזמן דינים? שתה, פורים. במיאמי אמרתי להם שלפי רבנו ארי צריך לשתות 15 כוסות של יין. שתייה, שתייה היא הגמטריה תתוו. אז אמרתי להם, תקנו כוסות קטנים כאלה, כוסות כאלה קטנים, שיש להם 3 אונס רביעית, לא לוגמף, 86 בערך, שים לך 15 כאלה ותמזוג את כולם. תדע, אני לפי הקבלה, אני רוצה לצאת, אני שותה את כל ה-15. עכשיו, זה לא חייב שכל ה-15 יהיו יין פטישים, אתה יכול שחצי מזה ככה, חצי מזה תירוש, חצי מזה חזק, לא בעיה. הם לא קנו את הכוסות של היין, והיה לנו לוח שהייתי מלמד אותם, הייתי צריך לצייר להם דברים, אז היה לנו לוח, אז מה שעשינו, שכל אחד כתב את השם שלו, ולעד זה צייר, כל כוס הוא צייר קו, כל כוס הוא צייר קו. אבל תמיד היה איזה אחד, לא משנה איך קוראים לו, היה בא והיה מוחק להם את הקווים. והוא כבר שתה 7 בקבוקים, הוא אומר, לא הגעתי ל-15. מסכן, כל פעם, זה, אין הבור מתמלא מחולייתו. בכל מקרה, מה שמעניין כאן, שסוף סוף רבנו הארי פעמיים, פרי עץ חיים, פרק י"ט, וגם עוד הפעם הוא כותב ככה בשער הכוונות, בדף קופתית, עמוד הדלת, והוא מביא שחי אבין ישדה ביסומי, והוא מסביר דברים על דרך הסוד, שעל ידי זה שאתה משתקר, אתה יורד להיכלות הקליפה, זה מה שהיה עם אדם הראשון ששתה, נוח שתה, לוט שתה, שלמה שתה, נדב ואביהו שתו, לא סתם כולם שתו יין, כי כל הרעיון של יין זה ירידה להיכלות הקליפה. עכשיו, בהיכלות הקליפה יש ניצוץ מהשורש שלך שנמצא שם, שהוא מחכה לבירור, ואי אפשר לברר אותו בלי להיות שיקור. ולכן אתה חייב להשתקר, ואישקר, ואיתגל בתוך אוהלו. אוהלה כתיב, זה כתוב אצל נוח, אוהלה של לילי. והוא יורד למטה להיכלות הקליפה, והוא אומר, ברוך מרדכי, והוא מושך לעצמו את הניצוץ הזה, אבל כשהוא מושך את הניצוץ, באים גם קליפות. אז צריך להגיד, ארור המן, ואז אתה דוחה את הקליפות, ולוקח רק את הניצוץ הזה, ואת הבירור הזה, ואת העבודה הזאת, אפשר לעשות רק אם אתה שיקור. ולכן ככה הוא כותב שצריך להשתקר ולשתות, ככה משמע מרבנו הארי, צריך להשתקר מרבנו הארי משמע שזה אפילו מדרגה יותר מהאגודה עם החידושים שלו של הגמטריות וסתם לאבד את הפוקוס. זה לשתות, אז תשתה ותשתקר, רק כדאי מאוד לשים לב שלא יהיה חס ושלום בן אדם שיקור כמו לוט ואחר כך הוא מאבד תפילה, הוא לא יכול אפילו להתפלל. בסימן צדיק ט' באור החיים, מרן כותב שיש ג' מדרגות מה זה שיקור, ויש אחד שיקור שהוא שיקור שלא יכול לעמוד לפני מלך. אחד כזה הוא בבעיה. אני הייתי פעם בית כנסת, הם יורדים למטה באמצע המפטיר, יש הפטרה, אין להם כוח, הולכים למטבחון המדיני, למטבחון המורחב, לקבינט, הולכים שמה ועושים עסקים. והוא מרים והוא מקפיץ, והוא היה אחד עוד, העיז להכניס את השיבס שלו לכיס עם קשית. שיבס לכל כיס, כתינוק יונק משדי אמו. זה יונק משיבסו, עדה. אחר כך כולם במוסף מתנדנדים. מניין המכוונים למתנדדים. זה שיקר, תפילת שיקור תועבה, אם הוא כהן, הוא לא אסור לו לעלות לשאת כפיים. אני מדבר על כהן, אני מדבר על שיקור כמו לוט, שלא ראוי לעמוד לפני מלך. בכל מקרה, כדאי לפתוח את השולחן ערוך בסימן צדיק ט' באור החיים וללמוד אותו גם לפני פורים. כי יש בזה נפקמינות לעניין כמה שיקור אדם יכול להתפלל. איך שיהיה, מרבנו הארי משמע שצריך לשתות all the way, ככה משמע מהריף, מהראש, מהפשט של השולחן ערוך, מהריטב"א, שצריך לשתות ולהשתקר. שיטה חמישית מביא אותה רעבעיה. רעבעיה היה מרבותינו הראשונים ומביא אותה, מביא אותו הגאות מימוניות, רבי מאיר מרוטנבורג, בחידושים שלו על הרמב״ם, פרק ט"ו, הלכות מגילה, הלכה ב', ושמה הוא כותב, שזה מצווה של רשות ולא חובה. וזה גדר מעניין. יש מצוות שהן מצוות של רשות. אתה לא חייב, אבל אם תעשה, תקבל שכר. כמו מה?
דוגמה, בדרכי משה בסימן רש סמך, מביא דרכי משה אם חייב או לא חייב להתקלח לכבוד שבת. מה אתם אומרים? חייב להתקלח לכבוד שבת או לא? אני מקווה שאתם מתקלחים, שאתם אומרים לא חייב. אבל באמת להלכה לא חייב. למה? כי להתקלח לכבוד שבת זה כבוד השבת. זה לכבוד שבת, ולכבוד שבת אני יכול לעשות כל מיני דברים אחרים. זאת אומרת, יש מצווה כבוד השבת. אני יכול כבוד השבת לפרש את זה, לטטות את הבית, להכריך רשע, שקיל שיבוטה, מה שהגמרא אומרת במסכת שבת קופיות ת' קידושין ממא', כל אחד היה עושה משהו לכבוד שבת, ואני יכול גם להכין את האוכל, להכין את הדגים, וגם להתקלח. ואם אני עשיתי אחד מהדרכים האחרות, אז אני עשיתי כבוד שבת, גם שלא עשיתי דרכים אחרות. זאת אומרת, אני לא חייב את כל האופנים לעשות. אז לא חייב, אם התקלחת, תקבל שכר. אם לא התקלחת, לא תקבל עונש. ולכן גם כאן, כותב הרעבייה, שהמצווה הזאת של להשתכר בפורים, זה מצווה ולא חובה. זה מצווה של רשות. תעשה, תקבל שכר, לא תעשה, אף אחד לא ידון אותך. אם לא תשתה ארבע כוסות בפורים, ידונו אותך, בפסח, ידונו אותך על ארבע מצוות שביטלת. כנגד ארבעה לשונות של גאולה, קופתת ממסכת פסחים, הגמרא אומרת, רבי יהושע בן לוי אומר, ארבעה לשונות של גאולה, כנגדם ארבעה כוסות בפסח. הצלתי, גאלתי, לקחתי, הבאתי, אספתי אתכם אל אדמת ישראל. אז יש לנו חמישה לשונות. אנחנו מסתפקים בלשון החמישית, אם היא לשון נרדפת או לא נרדפת, ולכן עושים כוס לאליהו הנביא. תקו, תשבי את הרת קשויות ובעיות, יבוא אליהו ויגיד לנו אם זה ארבעה לשונות, והחמישית היא רק לשון נרדפת, או שמה לא, מדובר פה על ארבעה כוסות, וממילא צריך לעשות או ארבעה, או חמישה, יבוא אליהו ויגיד לנו. אבל אם אתה לא תשתה בפסח ארבעה כוסות, ידונו אותך. אבל אם לא תשתה בפורים, אף אחד לא ידון אותך. למה? כי זה לא חובה. זה מצווה של רשות. ככה הוא מבאר, ככה מביא מנהגי המהר"ל בסימן נ"ו, גם הוא אוחז שזה מצווה של רשות. אז עד כאן כמה שיטות היו לנו? חמש שיטות. השיטה השישית היא לא למעשה, היא באמת לא שיטה בפני עצמה, אלא צריך לייחס אותה לאחד השיטות האחרות, רק לא ידעתי איך לעולמה, לא ידעתי איך לייחס אותה. אז כמובן זו שיטת הרמב״ם שהזכרתי כבר בהזדמנויות אחרות. רמב״ם היה גאון הגאונים, ובהלכות מגילה, כותב הרמב״ם בפרק ב' הלכת תתוו. תקשיבו טוב ללשון של הרמב״ם. כיצד חוב הצעודה זו שיוכל בשר, ישתה יין וירדם בשכרותו. עוד הפעם, יאכל בשר, ישתה יין וירדם בשכרותו. ואני שואל אתכם, הירדם בשכרותו הזה זה מי? זה מי? זה כוס אחד יותר מכפי לימודו? זה האגודה? זה הבית יוסף? זה הארי? מי? כמו מי צריך לשתות? לא יודע. אבל בפשט של השולחן ערוך, הפשט הוא, בפשט של הרמב״ם, תשתה, שים את הראש קצת על השולחן, תירדם, מישהו בא ושואל אותך, ארור, אמנו ברוך מרדכי, מקסימום, הכי מקסימום שאתה יכול לענות לו, זה המקסימום. אז בטח שאתה לא יודע בין ארור לברוך, ובזה אתה יוצא. זה שיטה מחודשת, זה הברקה של הרמב״ם, וככה אנחנו מוצאים, זה הברקה גדולה מאוד של אדוננו הרמב״ם. מה פסק מרן בשולחן ערוך? בשולחן ערוך הוא פסק חי אביניש לביסומי בפוריה, משמע צריך לשתות all the way, והרמה מוסיף, ויש אומרים, הוא מביא את הרמב״ם, שאם שותה קצת, יושן, אז הוא יצא ידי חובה. יצא מבריק, כל הספרדים השתקרו, כל אשכנזים הלכו לישון, ואז יצא טוב מאוד, הנה טוב מאוד. אבל באמת שאני אומר שהכי נכון בהלכה הזאת זה מה שכבר הזכרתי קצת לפני כן, הקדמתי את המאוחר, אבל לפני שאני אגיד את חווה דעתי בסוגיה הזאת, כמה צריך לשתות, אני רוצה לשאול אתכם, וזה אתם הייתם צריכים לקפוץ בעצמכם, זה הייתם צריכים לקפוץ. מי שאומר שצריך לשתות all the way, מי זה? רבנו הארי, פשט של השולחן ערוך, הריטב"א, הריף והראש. אלה החמישה פוסקים שאומרים לשתות all the way. אבל מה, מעשה לסתור? אחד קם רצח את החבר שלו. אז אתם לא מפחדים שישתקרו אחד ירצח את החבר שלו? איך אתם לא מפחדים? הבנתם את הקושייה? אתה אומר לי לשתות, ואתה מביא לי סיפור שמישהו קם ורצח את החבר שלו, אבל ריבון אלמה, אבל ראית מה קורה שמשתקרים. אז איך הוא הרג אותו? אז מה הם יענו? הם יענו, סליחה, תירגע, הרג אותו, אבל הקים אותו. זאת אומרת, אם הוא לא היה יכול להקים אותו, היו שומרים עליו מהשמיים שהוא לא היה הורג אותו. כיוון שהוא הקים אותו, ראית שלא קרה שום אסון, הכל בסדר. מישהו שיושב פה, שמע אי פעם על מישהו שרצח את החבר שלו מעדי האלכוהול שעלו לו בפורים? לא.
אין דבר כזה. למה? כי מי שמשתקר, הקדוש ברוך הוא שומר עליו בפורים, בפורים. וגם, אנחנו לא מוצאים כאלה סוגיות שבן אדם רוצח את החבר שלו מזה שהוא התחיל לעשות מצוות, אלא אם כן הוא שתה שלא מתוך מצווה. ואם הוא שתה שלא מתוך מצווה, אז לא שומרים עליו בשמיים, כי כל הכלל הוא שומר מצווה לא ידע דבר רע. מישהו שומר מצווה, אבל מישהו לא שומר מצווה, סתם הלך להשתכר ורצח את החבר שלו, כנראה שהוא לא עשה את זה לשם שמיים, ולכן גם שרה ממנו ההשגחה. בכל מקרה, הרגשת ליבי בסוגיה הזאת, זה מה שמביא חיי האדם, כלל קוף נוניות, למד, והוא כותב, אין כל היינות שווים, אין כל בני האדם שווים, אין כל המקומות שווים, וגם אתה משתנה, וגם לא דומה אדם ששותה על בטן ריקה לאחד ששותה על בטן מלאה, ולא דומה מרים 15 כוסות בבת אחת לאחד ששותה כוס אוכל בשר, שותה כוס אוכל לחם, שותה כוס עוד קצת. בקיצור, אתם רואים שההלכה כאן היא מאוד מאוד עמומה. אז ודאי שאי אפשר לבוא ולהגיד באופן גורף, חייב 15 כוסות, חייב יין פצישים, חייב תשתה all the way על בטן ריקה איך שאתה קם בבוקר, ואז תראה איזה יופי. כי זה לא יהיה יופי, נכון? אז צריך קצת ראש, בהלכה הזאת צריך קצת ראש, לא סתם קראו לו החש בראש. למה ראש? הגמרא אומרת כל השומע, את השם שלו היה חוטף כאב ראש. אז כנראה שהחש בראש השתכר, אנחנו עושים אולי דוגמה, רמז לזה, וזה עד היום לא התיישב על הלב שלי, עד היום לא מצאתי תירוץ, עד היום. חוץ מרבנו ארי, למה צריך להשתכר? הרי מי השתכר? אסתר השתכרה? מרדכי השתכר? מה קשור להשתכר? לשתות, תשתה, נו, אבל למה להשתכר? אז אם לא היה רבנו ארי שמבאר לנו שהטעם הוא לרדת להיכלות הקליפה ולאסוף את הניצוץ הזה, לא היינו מבינים בכלל למה צריך להשתכר. כי לא ברור למה, תשתה יין, למה להשתכר? איפה כתוב במגילה להשתכר? אסתר לא השתכרה ומרדכי גם לא היה שתיין. אז הם לא השתכרו. אז בהכרח צריך להביא על דרך הסוד שאנחנו יורדים להיכלות הקליפה על ידי שאנחנו שותים, ואז מבררים את הניצוצות שלנו. לפני שאני אסיים אני רק רוצה להזכיר, האם נשים שותות בפורים או לא שותות בפורים. אז פעם אני שאלתי את זה ואמר לי, הן שותות גם כל השנה כולה, לא רק בפורים. אז למה אתה מפלה? מפלה לרעה? כן, ממש רחמים. השאלה אם נשים שותות או לא שותות בפורים. להלכה ולמעשה פשוט שהן לא שותות. אתם רואים שגם כל הפלפול הזה עומד על קריית התרנגולת לגבי גברים. אם ישתה או לא ישתה, אם זה כוס אחד או לא, הבאתי שש שיטות. אבל נשים מן דחר שמה, היחידה שהייתה עושה חפלה לנשים זאת ושתי. כתוב במגילה, וגם ושתי עשתה משתה בית הנשים. הביאה את כל החברות שלה ועשתה משתה. מה עשתה? לשון הרע, רכילות, הוצאה דיבה, מה יש לה לעשות? אז זה עשתה משתה. נשים לא שותות בפורים, רוצות, ישתו כוס אחד. כוס אחד זה טוב, נפס מחי כתובות. כוס אחד יפה לאישה, שתיים ניבול, מצחקקת לא יפה. שלוש טובעת בפה, אומרת לו מה היא רוצה עכשיו. מה שאומרת הגמרא במסכת סוטה כף א', מעדיפה אישה קו וטיפלות ולא תשעה קבין ופרישות. אז זה, אלי שייך תשוקתך הוא עם שולבך, מה אפשר לעשות? ארבע, אפילו חמור טובעת בשוק. אפילו חמור, אומר הבן ישחי, חמור תטבע בשוק, אלא הכוונה תטבע גוי לדבר עבירה, שנאמר, בשר חמורים בשרם, זרימה ציסים זרימתם, חמור טובעת בשוק. אז עכשיו, כוס אחד תשתה, זה טוב לה, הנה הראיה. אבל אני לא מבין, מהגמרה הזאת יש לי קושייה על הגמרה במסכת פסחים קופתת, כי במסכת פסחים קופתת מובא שם על רבי יהושע בן נביא שאמר שאישה חייבת בארבע כוסות שאף אין היו באותו הנס בפורים שהצילו אותם ממצרים. אז אם היא חייבת ארבע כוסות, אבל בגמרה בכתובות סמכי, הגמרה אומרת שארבע כוסות חמור טובעת בשוק. אז מה תקנו לה? ארבע כוסות בליל הסדר כדי שתלך אחרי הליל הסדר תחפש חמור לטבוע בשוק? מה הרעיון? אז חז"ל כבר הרגישו בזה, וחז"ל אמרו במקור הסוגיה, אימת בעלה עליה. זאת אומרת, בליל הסדר היא יושבת ליד בעלה. אז כיוון שהיא יושבת ליד בעלה, היא מפחדת ממנו. אז היא לא תבוא לטבוע חמור בשוק, היא רואה אותו, יש לה יראה ממנו. היום לצערנו, בושתנו וחרפתנו, אין מושג כזה אימת בעלה עליה. המושג היותר מקורי היום זה אימת אשתו עליו. זה המושג האמיתי לצערנו ובושתנו, וזה הטעם לנו כל הגירושים, כל הבעיות, הכל. טוב, בעזרת שם יום אחד נצטרך לעשות גם סדרה של שיעורים על חינוך ילדים בשלום בית, אבל יש כל כך הרבה מסה של חומר ורבנים עושים על זה כל כך הרבה שיעורים, אז לא אמרתי עוד פעם, כמח תחון תחנתי, אני אלך איתכן מה שכבר גם ככה עושים. אז אין לזה שום טעם, אבל זה באמת בעיה, ולכן בפורים ראוי לאישה לא לשתות, תשתה כוס אחת, כוס וחצי, תלוי איזה יין, תלוי איזה אישה, תלוי איזה מקום, תלוי איזה זמן. הכל משתנה, וכל ההלכה הזאת זה ההלכה שהיא משתנה וקשה לתת בגדר מוגדר ומדויק.
זה בגדול הסוגיה והעניין שהיה לי לדבר קצת על, על המצווה הזאת של פורים, של השתייה. בשבוע הבא כמובן שיעור כרגיל. מי שרוצה את ה-USB, 450 שיעורי תורה נמצא אצל אהרון, וגם הספרים, מה שיש, מה שנשאר לנו, נמצא גם כן בחוץ. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות, צריך לבחר הרבה להם תורה ומצוות, ושמרה אדוני חפץ למען צדקו, יגדל תורה ויאדיר.